השני של קייק פור גרס 16. היום אנחנו נכין עוגה קלה וטעימה ממש שהיא בעזרת המיקרו. אנחנו נכין עוגה גלוטן. אז דבר ראשון אני אתמקד בזה. אני כבר הכנתי את זה בראש. זה בעצם נייר שהדקתי אותו מכל הצדדים, בארבע צדדים, וחתכתי עם סכין. וכך תראו שזה גם יכול להתאים לארבעתם. אוקיי, אז עכשיו אני אכין את המרקם. אוקיי, עכשיו אנחנו מכינים את המרקם שיהיה בתוך הגביע גלידה. אז עכשיו 2 כפות סוכר. אוקיי, עכשיו 2 כפות שוקולית. שזה יהיה ישר שטוח, לא יהיה גבוה מדי. וגם 2 כפות קמח תופח. אנחנו משתמשים בשל אוסם, אתם יכולים לבחור בכל קמח רגיל או אחר. אוקיי, ערבוב קליל. ועכשיו אנחנו נשבור את הביצה, לערבב מהר ושזה יהיה חלק, ללא חושים. ועכשיו אנחנו נשים כף חלב. ערבוב קליל. טוב, עכשיו אנחנו צריכים להוסיף כף